מה שהכי חשוב זה ש... באיזה תאריך? זה ב-11 או ב-13? באזור. ב-11, תודה רבה. ב-11 אנחנו מופיעים במועדון האזור בתל אביב. הופעה מלאה עם ההרכב המורחב וכל הזה, היום זה רק טעימה קטנה. אנחנו ממש ממש גאים שאנחנו נגיעים היום עם אחינו בומבינו. בעצם הלהקה הזאת נוצרה בתוך הופעה של בומבינו. אני הייתי הבסיסט ובן היה פרקשניסט, ופתאום הוא הפך להיות המתופף, וראיתי שבומבינו עף עליו, אמרתי, גם אני רוצה. וככה נהיינו בעצם להקה. אם לא בומבינו זה לא היה קורה. יאללה, תן לי.